שלך זה? מאיפה לך את זה? יש לי עוד פה. זה גם שלך. תיק קרוע לגמרי, זה נופל לך פה. יאו, עדי, הכל נפל. תודה, לא שמתי לב. תגיד, לא ראיתי אותך באיזה מקום? ברמלה הבוקר. מה יש לך ברמלה? אח שלי שם. את רוצה לעלות? אני אקח אותך לשטוף את הפצעים? חכה רגע. חיים הורידו מהכביש קודם? כן. נזונות. טוב, מה אתה מסתכל? לא ראית בחורה בחיים שלך? תראה, חיים. אני רוצה עוד צ'אנס. מלא יעזור אותי. אני רוצה למלא את הטפסים של הצבא. אמרתי לך. אני לא כל כך בטוח שהצבא ירצה עוד פעם לתת לך את הטפסים האלה. אולי. אבל אתה רוצה. מאיפה בא לך הרעיון הזה? אני יודעת. אל תהיי כל כך בטוחה. בכלל, מה קרה פתאום? אני החלטתי. ואם אני החלטתי, אני הולכת על זה. אני מודיע לך שהפעם זה הפעם האחרונה. אחרת אני עושה מעצמי צחוק. מה זה? זה הטפסים מהצבא. תמלאי. מהר, אה? בסדר, אני אמלא. אבל קודם אני צריכה משהו. רותי, את עושה איתי עוד פעם מסחרה. תמלאי, אחר כך נדבר. נדבר, אחר כך אני אמלא. מתחילה, אה? אני לא מוכן יותר לשטויות שלך. זה ברור? זה לא שטויות, חיים. חשוב לי. על מה מדובר? אני צריכה שתשיג לי את הכתובת של האבא שלי. רותי, אני לא כל כך בטוח שכדאי לך לראות אותו. תראי, אולי הוא באמת לא רוצה לראות אותך. אז בשביל מה לך? טוב, חכי קצת. אולי אני אזמין אותו שיבוא לפה, בסדר? הוא בטח יבוא. או אמא שלי שיבוא להתחנף אליי עכשיו, הוא אחלה גבר. אני אמלא את הטפסים, אל תדאג, אני לא בורחת. אתה תשיג לי את הכתובת. אני אתגייס גם לקומנדו אם תבקש.